מה שעובר לך בלב? איזשהו רגש? אני מרגיש הכל בדיוק כמוך. אני פשוט בוחר לא להיות היסטרי. מרגיש משהו. תעלב ממני, תראה שאכפת לך. מה היית אומרת אם הייתי אומר לך שבכיתי היום? לא מאמינה. כל החברים שלך, המשפחה שלך ואני נמות ביחד, אתה תעשה ככה. זה החיים, מזל רע. הדבר הגיוני היחיד להגיד? הדבר הגיוני היחיד להגיד. אני רוצה לגעת בך. אני רוצה להיות איתך. אני רוצה להפיק את כל הסרטות שלך. הדברים הכי אפלים, הדברים הכי אסורים. של אבן.